רבותיי, הניגוד שבין חכמי אומות העולם לחכמי ישראל, חכמי אומות העולם רואים את הרגע. חכמי ישראל תמיד עיניהם צופיות למרחוק, ובשביל זה הם קראו עיני העדה. למה הם נקראו עיני העדה? הם עיניים שמסתכלות למרחוק. אתה יכול לראות דברים עכשיו. לפעמים אתה לא מבין מה הרב אמר. מה הרב אמר? רק עוד 40 שנה אתה תבין. כמו אומרת, אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה, שנאמר ולא נתן אדוני לכם לב לדעת ועיניים לראות בלתי היום הזה. תזכור, חכמי ישראל, העיניים שלהם צופיות למרחוק. הוא יודע לקלוט משהו מניואנס קטן, לאן זה הולך להתפתח. כל גזרות חכמים, איך הן בנויות? חכמים גוזרים גזרות. גזרה משום זה. מה זה הגזרה הזאת? תגיד לי, לא מספיק מה שהתורה אוסרת, אתה עוד מוסיף לנו חבילות? אתם יודעים כמה איסורי דרבנן יש? למה צריך את זה, כבוד הרב? מהתורה מותר לאכול בשר עוף עם חלב. מה הבעיה? היינו חלים היום, תאי, היום לבשל עופות עם חלב. מה הבעיה? רק בשר, שהוא בשר בהמה, לא היינו צריכים להתעסק איתו. אז מה העניין? למה חכמים היו צריכים לראות להוסיף לנו עוד גזרות יותר ממה שהתורה גזרה עלינו? למה חכמים היו צריכים להוסיף לנו עוד? מה העניין? אלא מהי? חכמים ירדו לסוף דעתו של אדם. חכמים ראו מה יכול ועלול לקרות ממה שהוא. שלך לא נראה כחסר טעם והיגיון בכלל לאסור אותו, וחכמים רואים בו מכשול נורא והיום. איך זה יכול להיות, רבותיי, שזה מסתכל, זה מסתכן, זה רואה, זה רואה, וכל אחד רואה משהו אחר? כי זה מסתכל על הרגע, וזה מסתכל כבר למרחב. הוא מסתכל למרחוק. עיני העדה, מה יצא מזה עכשיו ולדורות עולם? לאן זה יכול להוביל? בשר עוף, מהתורה מותר לאכול אותו עם חלב. כתוב, לא תבשל גדי בחלב אמו, אומרת אמרה מסכת חולין. דווקא מי שיש לו חלב אם, נאסר לבשל אותו בחלב. יצאו עופות שאין להם חלב אם. לעוף יש חלב? עוף מניק? לא, מותר לבשל אותו עם חלב, מדאורייתא. והגמרא אומרת יותר מזה. באתרי דרבי יוסי הגלילי, בעיר של רבי יוסי הגלילי, היו מבשלים בשר עוף בחלב. זו הייתה שיטתו של רבי יוסי, שזה מותר מלכתחילה, וגם אפילו דאורייתא, דרבנן לא נאסר. אבל לא נפסקה הלכה כמותו. להלכה, חכמים אסרו בשר עוף בחלב, גזרה משום בשר, בהמה בחלב. חכמים עיניהם צופיות למרחוק. הגמרא מספרת שחכמים גזרו שאסור לקרוא לאור הנר בשבת. נר זה כמו הנר של אלאדין. בזמנם הנר היה נראה כמו חצי אבוקדו שחתוך לאורך. ראיתם? יש למעלה חור אחד גדול, חור קטן. בחור הגדול ממלאים שמן, ובחור הקטן נכנס את הפתילה עד למטה. כשאני מדליק את הנר, מטבע הדברים, כיוון שהוא כעור, מה שקורה, כיוון שהוא כעור, השמן כשהוא מגיע לסוף, אז קשה לפתילה למשוך שום שמן, כי השלולית מתפזרת על מרחב. אם אני אלחץ קצת ככה על הקצה החד, ואני אעשה ככה, השלולית פה תגדל, ומטבע הדברים, הפתילה תרד פה ויש לה שלולית יפה, ואז השלהבת עולה. מי שעושה דבר כזה בשבת עובר על איסור, בהטייה עובר על איסור מבעיר. אתה גרמת לי יותר שמן לדלוק, עברת על איסור הבערה. בואו חכמים ואמרו, אסור לקרוא לאור הנר שמן. בשבת. ואפילו נר שמונח בקומה שלישית למעלה, קומה שלישית, אתה לא יכול לעלות, אסור לעמוד פה ולקרוא. תגיד לי, מה אתם? איפה אני אגיע? מה אני אתפס? מה אני קוף? חמודי, אסור. בא רבי ישמעאל, הגמרא מספרת, ואמר, אני אקרא ולא אתה. אני אמר, רבי ישמעאל, אני אקרא ולא אתה. קרא, ואיתה, יש שאומרים, ביקש להטות, יש שאומרים שאיתה, וכתב על הפנקס שלו, אני ישמעאל כהן גדול, קראתי בשבת לאור הנר ועברתי על דברי חבריי, שאמרו, לא יקרא אדם לאור הנר שמה יתה, ועליי להביא חטאת שמנה לעתיד לבוא בבית המקדש. כך הוא כתב לעצמו בפנקס שלו. תראו מה זה, הקדוש ברוך הוא נתן לגדולים לראות שכשחכמים ראו משהו, זה ודאי. אין, אני לא.